אור החיים הקדוש מביא פירוש פלא בפרשת שופטים. הוא אומר על מה שאמרו בגמרא, אין מזל לישראל. מה זה אין מזל לישראל? הוא אומר שעל ידי מצוות ומעשים טובים, לא רק שהמזלות לא יכולים לשלוט על ישראל כדי להרע להם, אלא אדרבה, ישראל נעשים שולטים ומושלים על המזלות שהם יהיו לטובה. ככה כותב אור החיים הקדוש. ומאיפה הוא לומד את זה? מפסוק בפרשה. שם כתוב, כי הגויים האלה, אשר אתה יורש אותם אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן, ואתה לא כן, אלא נתן לך השם אלוקיך. מה זה ואתה לא כן? אתה ישראל, אתה לא כשאר האומות שהם תלויים במזלות ובכל מיני דברים אחרים. נתן לך השם אלוקיך. קדוש ברוך הוא נתן בידיים שלך להיות אתה מושל במזלות. מהפסוק הזה למד את זה אור החיים הקדוש. אתה יכול למשול במזל. ובלשון קודשו, ואתה לא כן נתן לך פירוש, אינך במצב זה כמותן, אלא נתנם לך השם אלוקיך תחת ממשלתך, כל המזלות וכל צבא השמיים. ובפרשת בחוקותיי, כותב אור החיים הקדוש, אם בחוקותיי תלכו, אז הוא מפרש שמה, על המזלות והכוכבים שהם נקראים חוקות השמיים, שבני ישראל ילכו וידרכו על המזלות וישלטו בהם. ככה כותב אור החיים הקדוש. וממשיך הפסוק, כי התנאי הוא, מה התנאי שאתה תשלוט על הכוכבים ועל המזלות ואתה תדרוך עליהם, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אתה תעשה את זה, אתה תשלוט על הכוכבים והמזלות, לא כשאר הגויים.